לילה טוב, טקט ותפילות. תפילה תף תת זין, אפשר לקרוא לה גם תף יוד וו, זה חוקי גם, תו. טוב, נקרא אותה. אל אחד יחיד ומיוחד, ברכנו בברכתך, להעביר ממנו יגון והנחה, ויאמר בברכת אדוני תעשיר, ולא יוסיף עצב עמה, שהיא סתרא אחרא, שנאמר בכל המוסיף גורע, ובה חסר יתיר חליף טרפה. שהרי עד שלא נתפרשה סתרא אחרא, כל מה שבני אדם עולים במדרגות עליונות, כמה עצב להם וכמה צער גדול, אז נאמר ויוסיף דעת, יוסיף מכאוב, אבל בשעה שסתרא אחרא תתפרד מלגמרי, מה נאמר? וכויה אדוני יחליף וכוח יעלו עבר כיונה. שהרי כל אותם העליות במנוחה יהיו, בלא שום צער כלל, ונאמר בהם מי אלה כעב תעופנה וכיונים אל ארובותיהם. הלן אביטל נאורה. אל ארובותיהם, באותו הזמן ולא יוסיף עצב עמה, שלא יהיה תוספת בזה העצב, אלא שבת מנוחה ודאי. ריבון כל העולמים, אתה מעלה אותנו במדרגות קדושתך, ולפי שסתרא אחרא לא נתפרשה ממנו, כמה עיצבון אנו צריכים לסבול. בעבור אותו הנחש הכרוך על עקבנו, גלה לנו ייחודך, כמו שאנו מקווים לך באמת, ולא יוכל עוד הנחש הרע לעלות אחרינו, ונשמח בטובך. אדוני אל תאכל שעותך, קיוויתי אדוני. טוב, אבל יש פה כמה דיוקים יפים, וגם חיבור למשהו שהוא באמת בעיניי פצצה, כאילו פותח עיניים ככה. בואו נראה. אל אחד יחיד ומיוחד, ברכנו בברכתך, להעביר ממנו יגון והנחה. טוב, פסוק בישעיה. שימו לב, יאמר בברכת השם היא תעשיר, ולא יוסיף עצב עמה. מה? כאילו הפשט הוא ברכת השם היא תעשיר והיא תבטל את העצב, כאילו, אבל לא, זה נראה כאילו שיש פה איזה חידוש, שלמרות שברכת השם היא תעשיר לא תוסיף עצב עמה. מה, יש איזה עניין שאם הברכה צריך לבוא עצב, אבל ברכת השם עובדת אחרת? מה קורה פה? שהיא סתרא אחרא, שנאמר בה כל המוסיף גורע. עכשיו, הביטוי הזה גם, בפשט שלו אנחנו לא מבינים אותו ככה, כמו שמסביר פה. אנחנו מבינים שכל תוספת היא מיותרת. שאם יש תוספת על מה שצריך, אז זה כבר, זה במקום להוסיף זה מקלקל. אבל לא, הוא רוצה להגיד כל המוסיף גורע. ממש יש עניין שכשיש תוספת יש גריעות. כשעולים, יש עם זה עצב. זה כאילו, זה חוק טבע כזה, שהוא קשור, אבל זהו, שהוא קשור, זה מין טבע, אבל זה לא טבע טוב. זה קשור לזה שאנחנו בעולם אחרי חטא, אנחנו בעולם שיש בו סתרא אחרא. זה העניין. ובה חסיר יתיר חליף טרפה. זה לדעתי, כן, זה הלכות טרפה פה, שהוא פעם הוא מוציא אותם מהפשט ההלכתי שלהם ודורש את הפנימיות שלהם. חסיר יתיר חליף טרפה, זאת אומרת שזה עניין של טומאה, של קלקול ביתיר, משהו שנוסף. אבל עוד פעם, הוא לא בקטע של משהו שמיותר, אבל אם אין מיותר אז זה בסדר. לא, העניין הוא שכל תוספת באה עם איזה מכאוב, שהוא מסביר, והוא מסביר את זה, שהרי עד שלא נתפרשה סתרא אחרא, כל מה שבני אדם עולים במדרגות עליונות, כמה עצב להם וכמה צער גדול. כל כך אמיתי הדבר הזה. כשעולים במדרגות, אז סובלים. ועד כדי כך שמסבירים הפוך. אומרים, אם אתה סובל, זה כנראה שמעלים אותך מדרגה. הקשר שבין המילים, הוא לא אומר את זה פה, אני מרשה לעצמי, הקשר בין השורשים של נס וניסיון. נס זה דגל, זה משהו שמנופפים אותו, שמתנוסס, שעולה.
וניסיון זה בחינה שבוחנים באמת מה הקשר, למה ניסיון קשור, שמנסים משהו זה קשור להתנוסס, להתנוססות, כי הרעיון של ניסיון זה שכאילו התמונה היא של שמעלים מתוך הדבר את ה את ה את ה את הפנימיות שלו. אני בא לבדוק משהו, אז אני מנסה אותו, וכשאני מנסה אותו אני מגלה את התכונות שחבויות בתוכו, ואני כאילו מוציא אותם לאור, אז התנועה היא כלפי מעלה כאילו. אז זה המכניקה של ניסיון, זה המכניקה של התעלות, שבאמת הם באים כאילו ההתעלות שמתנסים ועולים, אז זה בא עם כאב, והאלוהים ניסה את אברהם, אז הוא בא לנסה אותו, הוא לרומם אותו, וכמה כאב היה שם, כן, בניסיון של העקדה. עוד מעט נגיע לזה בפרשות. אז אבל החידוש האדיר פה של הרמח"ל זה שזה בא מעולם התוהו, שזה בא מעולם השבירה, הדבר הזה. כלומר, זה לא תקין. אנחנו עושים את העבודה שלנו, ואנחנו מתחזקים באמונה, שכשקשה לנו, אנחנו מבינים שבאים לנסה אותנו, שאנחנו כל שלב שעולים, אז נבדקים בו, וזה אף פעם לא נחמד, וזה, אבל זה מה שמדהים פה, זה שכאילו הוא מעורר פה איזו בחינה שזה לא חייב להיות ככה. לא חייבים לסבול. היה פה עוד איזו תפילה לפני כמה וכמה שבועות, אולי כבר חודשים, שהייתה נפלאה. בקטע הזה של לא חייבים לסבול, זה לא חייב ללכת בדרך הזאת. סוף סוף אנחנו מתפללים אל הקדוש ברוך הוא 3 פעמים ביום, ותחזן עינינו שובך לציון ברחמים. לגמרי, ממש כאילו שזה עניין גדול לחזק את העניין הזה שהדברים הגדולים, הגבוהים, הסופיים, באמת יבואו, אבל בצורה נעימה, לא בצורה של מנוח, בצורה של מנוחה, לא בצורה של כאב. זה כאילו נכון, זה בילט אין כרגע, אבל זה לא מצב תקין, זה בילט אין בגלל שאנחנו עולם אחרי חטא אדם הראשון, אחרי שבירת הכלים, אחרי עולם שיש בו, אבל אין דבר שיותר, הקדוש ברוך הוא יכול על הכל, כן? יכול גם לעקוף, לעשות כביש עוקף סבל, עד כדי כך. כל מה שבני האדם, עוד פעם, שהרי עד שלא נתפרשה הסתרה אחת, כל מה שבני האדם עולים במדרגות עליונות, כמה עצב להם וכמה צער גדול. אז נאמר, ויוסיף דעת, יוסיף מכאוב. כן, פסוקים מפורשים, שיש עניין כזה. שעולים, מוסיפים דעת, מוסיפים מכאוב, זה מתחיל כמובן מעץ הדעת. ברגע שיש עץ, שאכלו מעץ הדעת, פתאום נוסף פה, זה כאילו איזו עלייה במדרגה, ונוסף איתה המוות, כן. אבל בשעה שסתרה אחת תתפרד מהם לגמרי, יש ציור כזה, כאילו, וואו, יש ציור כזה. בשעה שסתרה אחת תתפרד מהם לגמרי, מה נאמר? וקויה אדוני יחליפו כוח, יעלו, יעלו. לא איזה יעלו כאן שרים, יחליפו, עבר כיונה, משהו כזה, אני לא יודע, אני כבר פתאום לא בטוח שאני מצטט נכון. פתאום יהיה איזה תמונה של קובעי השם, יש להם איזה דרך אחרת, פליף, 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 עולים כזה בכיף, כמו יונה, תכף נראה יונה אל השובח. שהרי כל אותם העליות במנוחה יהיו, בלי שום צער כלל, כמו שיונה ממריאה, איזה כיף ליונה. כן, אז אתה עושה כתב, וווו, ופתאום בא השמיים, איזה יופי זה. ונאמר בהם, מי אלה כעב תעופנה וכיונים אל הרבותיהם. התמונה גם של יונה, זה בכלילות ככה טסה לה לתוך החור המתאים שלה, לתוך השובח שלה ככה בכיף. באותו הזמן, ולא יוסיף עצב עימה, כמו שאמר הפסוק למעלה. ברכת השם היא תעשיר ולא יוסיף עצב עימה. פתאום אנחנו מבינים את העומק של הפסוק הזה. אנחנו מתפעלים בפסוק הזה, הפסוק הזה כוונתו, שיש פה איזה סטייטמנט, שכשיש ברכת השם ממש, כאילו, והשם הוא מעל כל הדברים האלה, אז זה כבר מסוג אחר, זה התעלות מסוג אחר. ריבון, והתפילה מכוונת לזה, זה כל כך חזק, זה חידוש, זה איזה פינה
איזה נישה כזאת בעולם התפילות שאף אחד לא חשב עליה, אני ממש משוכנע לזה. ריבון כל העולמים, אתה מעלה אותנו מדרגות קדושתך, ולפי שעשית רעך לא נתפרשה ממנו, מאיתנו, כמה עיצבון אנו צריכים לסבול, בעבור אותו הנחש הכרוך על עקבנו. אפילו נחש כרוך על עקביו לא יפסיק, כן, אבל זה לא סתם, גם הפנימיות שלה, זה סתם הלכה כאילו. לא להפסיק בתפילת 18, אבל לא, יש פה איזה כנראה נחש כרוך על עקבנו, שבאמת כל הזמן, אם הוא תפוס, אנחנו, תפוס לנו על העקב, אז כל פעם שאנחנו כאילו, אם הרגליים הולכים, כל פעם שאנחנו מתקדמים, אז משהו הולך יחד איתנו. לא טוב, לא טוב, לא חייב להיות ככה. זה לא שרוצה להגיד לנו, וואי, אנחנו יודעים, כן, שאתה מעלה אותנו וזה, ולכן אנחנו סובלים, ואנחנו סובלים באהבה. כאילו, זה הכל נכון, וכאילו, יש גם מקום כזה. אבל כאילו, התפילה הזאת באה באיזה פתאום פותחת איזה שער אחר. גלה לנו ייחודך, כמו שאנו מקווים לך באמת, ולא יוכל עוד הנחש הרע לעלות אחרינו ונשמח בטובך. אפשר לעשות את זה. יצויר דבר כזה. שהנחש הזה, ביי ביי. נשמח בטובך. אז אולי אל תאחר שאולך כמיתי על עניי. טוב, זהו. כמו שתוסיף לנו משהו. נראה לי שזה פותח פה משהו שלא היה כמותו. יאללה, אז שיהיה לילה טוב. תודה לאבית הלורה. ולכל מי שיצפה לנו גם אחר כך, בעזרת השם. לילה טוב, בשורות טובות.